שאלה קטנה. נו. בוא תשאל שאלה קטנה, איך נוצר העולם? עכשיו תמצא את התשובה. נגיד, אני יושב במישהו, זה קרה לי לפני שבוע, שבועיים, אני יושב במישהו ואני מדבר איתו, תוך כדי שאני מדבר איתו, אני בטוח שהאירוע הזה קרה. מעבר ומעניין. כאילו, ולא יכול להיות שהוא קרה. אז מה השאלה? אז איך זה שאני כל כך בטוח שזה קרה? אז מה האמת? אני אגיד לך את האמת. האמת היא שהוא קרה, אבל לא בדיוק אותו דבר. שמעת מה אמרתי? בן אדם הזה לא פגש לי אף פעם, ואפילו לא אף פעם... אז למה אתה חושב שהוא קרה? אפילו לא אף פעם ראיתי במקום הזה. אז למה אתה חושב שהוא קרה? לא יודע, אני מתחושה כזאת ש... אז אני מסביר לך למה. אתה רוצה לדעת מאיפה באה התחושה? כן. האמת היא שבגלגול הקודם זה קרה, אותו סיטואציה בדיוק. חוץ מאיזה פרט קטן בשולחן שהמדחייה עמדה בצד שמאל. בגלגול הקודם. מה חשבת? שאת מסיים טוב וזהו? מה? מאיפה באת לפה את חושבת? כבר מודד. כבר מודד. תהיה דיבר בגלגול. הנה עכשיו. בואו נדבר על גלגולים. איזה גלגולים? תשאר לי את כל הזה עכשיו. אני מסביר לך. חושב שהוא בא בגלגול. אני מסביר לך. וזה שבן אדם אומר, תגיד לי, נראה לי שזה קרה, רק אני לא חושב שזה קרה, זה יותר הגיוני. אז תחליט, זה קרה או לא קרה? או שאתה מחליט שזה קרה, או שאתה מחליט שזה לא קרה. אז אם אתה אומר, זה קרה, רק אני לא מבין למה אני חושב שזה קרה, אם זה לא קרה, תגיד לכל הקודם. להגיד, אני יושב, אני בטוח שזה לא קרה, אבל נראה לי שזה קרה. איזה תשובה אתה יכול לתת? אתה אומר לו, תקשיב, זה נראה לך שזה לא קרה, כי זה לא קרה. זה שאתה חושב שזה קרה, כי זה קרה בגלגול קודם, אתה זוכר את זה בתת מודע. זה הכל. ומה האמת? שזה קרה בגלגול הקודם. סתם, יש הרבה, זה הרבה מעבר לזה, אני לא צוחק על הגלגול הקודם. בעיקרון, יש אינסוף זמן ומקום, אינסוף אפשרויות, ואינסוף יקומים שבכל אחד מהיקומים יש את אחת מאפשרויות, ואתה זז בין כל היקומים, על פני אינסוף זמן ומקום, וכל מה שאי פעם קרה לך, כל מה שאי פעם יקרה לך, כבר קרה לך רק טיפה שונה. בלי קשר לשאלה שלו, ברמה העקרונית, כל מה שקרה לך, או כבר כל מה שיקרה כבר קרה, כל מה שקרה יקרה, חוץ מפרטים הכי קטנים. אז איך זה שפתאום יש מין הכרה כזאת של משהו שקרה? גם זה אופציה לפעמים, אתה זוכר שזה קרה. וזה קורה. יכול להיות גם כן עוד סיפור, יכול להיות שאצלו הוא בתחושה הרגיש, הוא פשוט ראה את התהליכים כמקבילים ולכן הוא חווה שזה, הוא חווה שזה קורה. השמש שעולה היא כאילו עולה באותו מקום, אבל היא תמיד זזה בטיפה. זה נראה לנו אותו מקום כל הזמן. זה גם לא אותו שמש. אטומים אחרים, דברים אחרים. אבל זה לא, זה אותו דבר, זה נראה לי אותו דבר. זה לא אותו דבר. טוב.